שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-24 לנובמבר ל-1 בדצמבר. אז כרגע אני נמצא ביוון, נסעתי לכאן לעבודה, לראות לקוחות, לדבר על אסטרולוגיה, לפגוש אסטרולוגים אחרים. כיף מאוד להיות פה, כיף להתחבר אל עוד אסטרולוגיות ואסטרולוגים, ואתם יכולים לראות וידאו לייב באנגלית אמנם, שנעשה ביום שישי בבוקר לרגל הירח המלא והמעברים החשובים מאוד שיש בשמיים, יחד עם מוריס פרננדז, הנשיא של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית שנמצא כאן ביוון, ואנג'לה טיקיס, הנציגה של הארגון ביוון. אז אם מעניין אתכם, אתם מוזמנים כמובן לצפות ולהגיב, אבל בואו נדבר על השבוע הזה. שבוע שבו התקשורת בינינו היא מאוד מאוד חשובה. אתם יודעים שמדי פעם אני אומר שיש שבועות שאנחנו מאוד צריכים להיזהר במילים שלנו, באיך שאנחנו מבטאים דברים בתקשורת שלנו. הירח המלא שאנחנו עברנו אתמול, השבוע הקרוב הם מאוד כאלה. יש לנו מרובע בין מרקורי כוכב התקשורת למאדים, כוכב הזכרי. תנו לי לקחת שלוק של קפי. משהו. רגע של נספרסו. סתם, לא משלמים לי על זה. אז יש לנו מרובע בין מרקורי כוכב התקשורת למרס, כוכב היותר חייתי בתוכנו, של האנרגיות הזכריות בתוכנו, גם אל המלחמה שלא במקרה. והתקשורת שלנו יכולה להיות לעומתית מדי, קונפליקטואלית מדי, אגרסיבית מדי, אנחנו יכולים לחתוך דברים מהר מדי. תזכרו שאנחנו גם מתקרבים ב-30 לחודש שוב למולות מדויקת בין אורנוס, כוכב השינויים וההתקדמות קדימה, לבין ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה שלנו, גם קשורה לעבודה ולסיפוק, לכסף. ולכן בתחומים האלה הוונוסיאנים שוב יכולים להיות שינויים גדולים, אפילו ניתוקים אם אנחנו לא שמים לב לזה. אם אנחנו מחכים לשינוי, זה זמן מבורך לשינויים כאלה. בסך הכל, השבוע הזה יכול להיות מדהים. עם כל מה שקורה בו. אנחנו אמנם נמצאים בתוך נסיגתו של מרקורי, אבל יש השבוע צמידות בין השמש ויופיטר ומרקורי, וזה חתיכת משהו שקורה בשמיים, המון מידע, המון ידע, המון חוכמה חדשה, המון אמת שפותחת לנו את האופקים, פותחת לנו את העיניים, וכל הדבר הזה עומד במרובה למאדים, שנמצא בדגים, שצמוד לנפטון. מדבר בעצם על תהליכים שהם גדולים מאיתנו, שאנחנו לא יכולים לצפות או לשלוט בהם, שאנחנו מבינים שהם מחוץ לידיים שלנו. אבל שבאיזשהו מקום אנחנו מרגישים גם חסרי כוח לעומתם. הם יכולים לגרום לנו לאובדן כוחות, אולי אפילו לאובדנות, תחושת אובדנות. ולכן כל הפתיחה הזאת של הידע ושל החוכמה, כמה שהיא אופטימית בקשת, היא מקבלת מנה אמיתית של מציאות מאותו מאדים בדגים, שגם בוחן האם אני מציאותי או שלי מאדים יש אשליה דגים. ומבקש ממני להתחבר לאמת שהיא יותר גבוהה, יותר כוללת, קולקטיבית אפילו אפשר לומר, להתחבר לאחרים, להפוך את הטיפה לאוקיינוס, שבנוי מטיפות, ולפעול בצורה אלטרואיסטית, רוחנית יותר, ובאיזשהו מקום גם להתחבר. להפסיק לפצל, להפסיק להסתכל על זה כמו אנחנו והם, לסלוח. הגדולה של מאדים בדגים זה לסלוח. ולהמשיך הלאה. אז בואו נראה קצת לימות השבוע, 24 לחודש, יום שבת. בסך הכל, היום שיכול להיות קצת מבלבל מבחינת המקצב שהוא מבקש מאיתנו. מצד אחד רוצים להספיק, מצד שני אין לנו כל כך כוחות. אז הייתי אומר דווקא קצב יותר איתי ביום שבת. 25 לחודש, יום ראשון, יש לנו ירח בסרטן. יום שיכול להיות דווקא כיפי, יכול להיות עם לא מעט אנרגיות נעימות כאלה בבוקר יותר, פחות ריצה ואגרסיביות, אבל
צריך לשים לב לא להיות רגישים מדי, גם כן, לא להיות רגישים ורגשניים מדי, מלודרמטיים. בוקר יום ראשון, אחר הצהריים מגיעה כל האנרגיה, ובאמת זה זמן מצוין לפעילות גופנית, זה זמן מצוין לעשות דברים בבית, לא להיות שופטים קשים מדי של עצמנו או של אחרים בחיים שלנו באותו יום ראשון בערב. ביום שני, ה-26 לחודש, יש לנו את הצמידות בין השמש ליופיטר, במדויק, יש לנו מרובע בין מרקורי לבין מאדים במדויק. מבחינת תקשורת זה יום שצריך מאוד להיזהר בו, ולאמץ תקשורת שהיא יותר מכילה, יותר נעימה, יותר רכה. המחזור הזה של הצמידות של יופיטר בקשת אל השמש הוא מחזור מאוד מאוד נדיר, שהפעם האחרונה שהוא התרחש היה ב-1935. הכוכבים היו אז במהופך לאיפה שהם היום. היום נפטון בדגים, אז הוא היה בבתולה. היום פלוטו בגדי, אז הוא היה בסרטן. הדרקונים, שהיום ראש הדרקון בסרטן והדרום בגדי, היו הפוכים גם כן. אורנוס היה בשור וונוס הייתה במוזניים. ואז הצמידות של השמש ויופיטר במעלות הראשונות של קשת הייתה ירח חדש, הפעם זה ירח מלא. ובאיזשהו מקום אנחנו רואים את הקשר בין העידנים האלה, בין השנים האלו, במקום שבעולם נמצא, בהתרחשויות הגלובליות שמאיימות עלינו, בפנאטיות האידיאולוגית שמתרחשת מסביב, במאבק בין אותן אידיאולוגיות. והרבה מזה אנחנו יכולים לחוות גם בחיים האישיים שלנו. ואז ב-1935 בעצם זאת הייתה התסיסה שהובילה כמה שנים אחרי זה לסדר עולמי חדש, לסרטוט מחדש של הגבולות, לסרטוט מחדש של מרכזי הכוח בעולם והכלכלה בעולם. ואנחנו באמת עומדים גם לפני מחזור גדול כזה עכשיו, אנחנו לא צריכים להגיע עוד פעם למלחמה העולמית, אנחנו יכולים לעשות את זה יותר טוב, ללמוד מהטעויות שלנו, ולהגיע לשם בצורה הרבה יותר הרמונית, אבל השינוי הזה תוסס ומתרחש, והוא יהיה פה ב-2020. ביום שלישי, ה-27 לחודש, הירח עובר לאריה, יום כיפי, צמידות של מרקורי לשמש, אז יש לנו קזימי של יופיטר אל השמש ביום שני, ויש לנו קזימי של מרקורי ביום שלישי. החבר'ה האלה צמודים לשמש, מכניסים כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה מידע, כל כך הרבה רצון לצאת מהמוכר, לקחת את החיים האלה כהרפתקה ולהאמין שאפשר, להעיז, להעיז, להפסיק לפחד ולהעיז. ובאיזשהו מקום להתמסר גם לזה שאנחנו נעשה טעויות בדרך, שאנחנו לא מושלמים, שאנחנו לא ניפטר מהכאב ומהסבל בחיים האלה, אבל עדיין אנחנו צריכים להאמין, עדיין אנחנו צריכים לעשות, עדיין אנחנו צריכים לגדול ולהתרחב. הירח יעמוד במשולש לאותם מרקורי ויופיטר ביום שני, יעשה את זה יום ממש כיפי, גם הערב והלילה נראים נהדרים. הצמידות בין יופיטר למרקורי מתרחשת בלילה, וגם המשושה בין שבתאי למאדים שמכניס איזושהי רוח הרבה יותר אחראית למעשים שלנו עכשיו, מכניס איזושהי רוח שמבינה את ההשלכה האסטרטגית של הדברים ולא רק את היומיום. יום רביעי 28 לחודש, ירח באריה, אני ממש מה להגיד עליו, לא קורה הרבה בשמיים. 29 לחודש, יום חמישי, ירח כבר בבתולה, יום הרבה יותר עם יותר צורך בסדר ובתכנון נכון של הדברים, אחרת הדברים יכולים להתבלבל שם קצת, גם מבחינה תקשורתית וגם מבחינת זה שאנחנו רצינו להספיק יותר ואחרי זה אנחנו יכולים לבוא בטענות אל אחרים ואל עצמנו שזה לא קרה. הימים היותר לחוצים הם באמת הימים האלה של חמישי, שישי ושבת. ביום שישי גם הירח בבתולה, מרובע בין השמש לירח, הירח במולות למרס, להיזהר מאגרסיות ביום הזה, גם שלי, גם של אחרים, יותר לשים לב בדרכים גם כן, ויותר לשים לב מתאונות. בערב זה כבר נרגע, בלילה זה כבר נרגע, האנרגיות האלה, אבל גם יום שבת, יש כל מיני 150 בשמיים, הירח במולות לחירון, צריך מאוד להיזהר במיוחד במערכות יחסים, תזכרו מה שאמרתי לכם על התקשורת שלנו. אז take it easy
יום שבת, הראשון לחודש, גם מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, עובר לעקרב. עקרב יכול לפרק מישהו במילה, הוא לא צריך להרים לו אגרוף לפנים. הוא מכוון מילה אחת כמו שצריך, והבן אדם יכול להתפרק כמו בניין של קלפים. אז איך אומרים, אנחנו צריכים מאוד לשים לב למילים שלנו בשבוע הזה. אני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבות ומקשיבים, מגיבות ומגיבים, משתפות ומשתפים. זה חושף את הסרטונים האלה לעוד אנשים. אני אחזור מיוון בסוף השבוע הבא, ואני אהיה איתכם כאן בישראל. וכיף, כיף לשמוע אתכם, כיף לשמוע ממכם. תודה רבה. אתם בועז פיילר. להתראות.